במפורש איך בכלל אפשר לשמוע דבר השם. כמו שאומר ספר הכוזרי, תורה שבכתב, ומה זה בדיוק תורה שבעל פה? זה המצאה שלנו? מה זה? שאלות עמוקות. תורה שבאותם אנחנו מקבלים על ידי הסיור היותר עליון ויותר מקיף של נשמת. סיור, הכוונה, תפיסה. שכל, רגש, דמיון. זה סיור. דרך הסיור הזה אנחנו מקבלים את התורה שבאותם. חלק הכי עליון והכי מקיף שבנשמת. הנשמה היא לא דבר אחד אחיד. בנשמה יש הרבה מדרגות. יש גם הבדלים בין הנשמה של אדם א' ושל אדם ב'. קל וחומר שיש הבדלים בין הנשמה של היהודי ושל הגוי. וגם אותו בן אדם יש לו מדרגות בנשמתו. וגם יש תפקידים שונים לנשמתו. יש חלק הנשמה שעסוקה בחסד, בדין, בתורה, בלימוד, מידות טובות. הנשמה היא מאוד מורכבת. זה לא ענן שקוף לבן ששוכן באדם. אבל, וזה תלוי מה אתה רוצה לעשות עם הנשמה. יש דברים פשוטים, אל תצעק ברחוב. בשביל זה אני לא צריך את החלק העליון של נשמתי. אבל הדבר הכי מקיף. יש חלק של הנשמה שעוסק בזה וחלק עוסק בזה. אבל יש גם חלקים של הנשמה שהם מקיפים הרבה עניינים. תורה שבכתב זה על ידי הציור היותר עליון ויותר מקיף של נשמה. וכמובן, יש הבדל בין הציור שלנו והציור של הרמב״ם והציור של משה רבנו. אבל כמה שאנחנו יכולים, אנחנו מקבלים דרך הציור הכי עליון של נשמה. הרב מתכוון לציור, הרב אמר שכל, רגש, דמיון. מתכוון לכל הכוחות שאנחנו מסוגלים לקלוט על גבם, או רק דווקא שלושתם? לא, וכו'. תפיסה. אבל אלה ארבע הכוחות העיקריים הם השכל ורגש, הרצון ודמיון. אבל ודאי יש עוד הרבה כוחות. אז זה כך אנחנו קולטים. זה לא שלי, זה בשביל חיים. זה של נתנאל סוכובולסקי. נראה אשכנזי קצת. אם כן, כך אנחנו תופסים. אנחנו כבר מבינים שזה לא דבר פשוט. לקלוט את התורה שבכתב. אבל כל אחד כפי כוחו. אנו מרגישים מקרבה את הבקת תפארת האורה החיה הכללית של כל היום. אנחנו עוברים פה לאורה האלוקית.
השם החיה. ריבונו של עולם, הוא מחיה את הכל. יש חיות אלוקית בכל דבר. באדם, באומה, בצמח, באטום. ואתה מחיה את כולם. או בלשון הרמב״ם, הלכות יסודי התורה בהתחלה, אגב זוכו ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מהמצאתי בסוף. ממציא, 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 כל שנייה, כל מיליונית שנייה. מחדל שתוגע בכל זאת, האם ננסה בראשית. אם לא היה לו כוח שהשם מחיה אותו, מקיים אותו, היה נעלם, נרחק, נגוז, לעין. אבל כמובן, יש מדרגות. יש החיות של פלוני, של הצמח הזה, ושל כל הצמחים, ושל כל היצורים, ושל כל העולם, ושל כל עם ישראל, ברוך הוא. הבהקת תפארת האורה החיה הכללית של כל היקום. תפארת. ברכה השם הגדולה בגמורה הבאה, תפארת. מה פירוש המילה תפארת? יפה. פאר. פאר? פאר. מה פירוש פאר? יפה. אבל צריך הסבר. מה הכוונה יפה? מה שיפה בני א', זה לא יפה בני ב'. יפה זה הרמוניה. התאמה. פארי המגבעות. הכהן, יש המגבעת. תשים, תת וו אמה. 7.5 מטר. סובב, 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 סובב. כל פס זה פאר. כל הפסים ביחד עושים כובע נפלא. מה, הם נפרדים? כל אחד נפרד והוא דבוק אחד לשני, או שזה משהו כמו איזה צמה כזאת שמסתובב? מסובב, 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 מסובב. פס, תזיין, תדבר, מסובב. מה? כמו של ההודים. כמו של ההודים. לא, ראיתי. וכל הפסים, זה לא בלגן, זה הכל הרמוניה. יופי, זה הרמוניה. התאמה. מסכת נדרים, הציעו בחורה לבחור. הוא לא רצה אותה. מבקשים, מבקשים, בסוף הוא אומר, אני נודר לא להתחתן איתה, כי היא מכוערת. לא רוצה מכוערת. בסוף התחרט. צריך להתיר את הנדר. איך מתירים את הנדר? עושים פתח. מה זה פתח? נתון שאם היה חושב עליו, לא היה נודע. אתה אומר עם החוערת. אולי עיניה יפות. טרוטות. אולי פניה יפות. אולי זה יפה, זה יפה, זה כל דבר מכוער. אולי שמה יפה. לא, קוראים לה לכלוכית. שמה יפה לה, הותר עלינו. זאת אומרת, יש הרמוניה בין השם שלה והמראה שלה. זה יופי. וכן, יש תפארת האורה האלוקית. יש אורה אלוקית שזוררת ומחיה את כל היקום. והיא תפארת. הכל מאוחד, מאוהב ומסורג. אז יש האורה החיה הכללית של כל היקום. האורה הרי הכללית של כל היקום
זה לא ריבונו של עולם. ריבונו של עולם הוא לפני היקום, הוא מעל היקום. הוא אדון על המשך, הוא מנה אחרי תרם גריס ודיבר. מחי ככלו את הכל ודוי ומורי. אבל אורו זורח ביקום. הוא מחיה את היקום. הוא מעניק עושר ושמחה וחוכמה וזה. היקום. הוא אומר פה, היקום. אז מה זה קשור לתורה? הוא לא אומר שאנחנו כבר מבינים, אנחנו אנשים פשוטים. אנו מרגישים. כלומר, התורה היא הסבר, תיאור, בירור, או ליתר דיוק, ציור, שהאורה האלוקי שבכל היקום. מה אתה לומד בחיים? אני לומד על הבהקת תפארת האורה החיה הכללית של כל היקום. סוף סוף לומד דברים מעניין במקום בזה בבא בתרא. הוא יודע שגם בבא בתרא זה הבהקת תפארת האורה. לא כל האורה, אבל הרבה. כי אם אתה לומד בבא בתרא, כל חצי עמוד זורקים אותך למסרת אחרת. וזה שכל מסכת היא כוללת כל המסכתות. איך ירבה כדגל? ריבונו של עולם יש הרבה שמות. אחד מהשמות, הקדוש ברוך הוא, קודש בריך הוא. זה לא זה, קודש בריך הוא, זה הקודש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. אבל לא נדון. כל שם, זה חסד, זה דין. ומה זה קודש ברוך הוא? הקודש האלוקי שזורם עם רואים, שמביא ברכה לעולם. הקדוש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא. ובמילים אחרות, הקדוש ברוך הוא זה השם שמשפיע הבקת תפארת האורה חיה כללית של כל יקום. קודש ברוך הוא ואורה איתה. אחד. קודש ברוך הוא, ישראל ואורה איתה. אחד. מאמר ידוע שלא קיים. יש דבר דומה בספר הזוהר, פרשת אמור, לא זוכר, צדי ג' קודש ברוך הוא הורייתא וישראל, תלת דח גיל, מתקשרן דה בדה. טוב, זה יותר מובן. אז קודש בריך הוא, והורייתא. זה דבר אחד. הרגע, אם אני אלמד תורה, אני ידע על ה... אני תלמד תורה. ואתה מבין מה שכתוב לך. אתה מבין פירו רפסי. אבל אני מצייר, אני מרגיש. אבל אמרת שציור זה כולל שכל, זה כולל שכל. אבל זה לא רק שכל. זה דברים משוחררים מן השכל. הרגש משוחרר מן השכל. זה מסוכן. מאוד מסוכן, אבל זה גם מעלה. כי הרגש מגיע איפה שהשכל לא מגיע. אתה מכיר את הבן אדם הזה? ודאי. הוא אדם טוב. כן, אני מרגיש. איך אתה יודע? תוכיח. אני לא יודע להכיח. אני מרגיש. הרגש מגיע איפה שהשכל לא מגיע. כמובן, הרגש הטוב הישר. למשל, למה דבר קורה? מה יותר טוב? מטוס קרב? טנק? או חייל קטן שרץ עם עוזי? מי שמכריע את הקרב זה החייל הקטן שרץ עם עוזי.
אחרי שהטנקים עשו ריכוך ארטילרי והמטוסים, אבל אחר כך זה החייל. מי ניצח מלחמת ששת הימים? החייל. מלחמת הימים, החייל. יום הכיפורים. המצפון, החייל. הוא קטן, הוא קיצי, וזה. אבל הוא רס לחמה. אז הרגש, יש לו מעלה של השכל. הרגש זה החייל, לא מסוים. מה? הרגש זה החייל. כן, זה מה שהסברת. מגיע לכל מקום. כמו שהיה מטוס. אפשר לקבל מסכת שבת, דף, קוף ללב, בערך. מסכת שבת. זה הוראה אלוקית של חיין. תביא לי ספר של הוראה אלוקית, מדהקת בכל היוקו. טוב, נראה פה קצת. יש יותר מדי דפים להוראה האלוקית. טוב, כתוב, אנה נפשי כתב התייעלת. אנוכי, ראשי תיבות, אנה נפשי כתב התייעלת. אני נפשי. בעצמי, נתתי את הכתב. וזו התורה שבכתב. התורה שבאת מאלה, זו את פעמים שלי. אני בעצמי. שני ברכות. רבי חנינה בן תרסאיה מתפלל על החולה. זה חי זה מת, זה חי זה מת. ורבן גמליאל אמר לו, תתפלל עליי. אמרה לו אשתו של רבן גמליאל, מה, הוא יתפלל עליך? הוא גדול ממך? מצאת? קופה, מה יראה הוא מסע? אנוכי נוטריקון, אנא נפשי כתיבת יהבת. ראשי. אין. יש שגם אמירה נעימה כתיבה עליית. אנא נפשי, ראשי. אני בעצמי. אני בעצמי. זה לא אנשים, זה לא קופי עמודה לפעולה. הוא גדול ממך? לא. אלא אני כמו שר לפני המלך, והוא עבד לפני. שר, לא יכול לסתם ככה להיכנס אצל המלך. צריך לקבוע פגישה, לא יכול... שר יכול להתקבל ככה אצל ראש הממשלה. צריך לקבוע פגישה. אבל עבד, מי שמביא לו קפה, נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, מנקה וכל דבר. פעם אחד אמר לי, אני רוצה להיפגש עם השר הזה. זה חשוב בשביל המוסר הזה. לא מצליח לסדר פגישה. יש לך מלאכים אצל השר הזה? לא. אני אעזור לך. בדקתי.
הנהג של השר, הבן שלו עומד בישיבה. אמרתי לו, למחרת התקבל. הנהג לא צריך אישור כדי להיפגש. ודרגע אם אתה תגיד, אתה אומר, זה לא מורה. מחליק הקפה, מחליק הביסקוויטים. כך אומרת הגמרא. מסביר הרב קוק היה, השכל והרגש. השכל, הוא לא מתקבל ככה. שכל, אתה צריך להוכיח, לעבוד קשה, וכמו לומדים לימוד גמרא, ועושים לך את המוות, והורגים אותך, ויורים עליך, לא, לא הולך בקלות. הרגש, בסדר, הרגש. כמובן, שוב, אנחנו מדברים על הרגש האמיתי, לא הרגש. הרגש הוא מצד הנשמה, נכון? מה? הרגש הוא שייך לנשמה. גם השכל, כולם שייכים לנשמה. אנחנו רק מסבירים את ההבדל בין השכל והרגש. והרוח. גם שייך לנשמה, אבל זה לא הנושא שלנו. עכשיו אתה מסביר את המילה רגש. שהרגש מגיע איפה שהשכל לא מגיע. כי השכל זה עבודה קשה מאוד. ברגש, אופ, אופ, אופ. בתנאי כמובן, שהוא רגש טהור. מסכת ברכות, י' עמוד ב', אישה מכרת באוכל. אלישע הנביא הוא איש קדוש. האיש, כל דבר צריך להוכיח על ידי השכל. צריך להוכיח שאלישע הוא איש קדוש. צריך לעשות מחקר, לבדוק תיקים שלו במשטרה, לבדוק בשירות הרווחה, לשאול שכנים, אי אפשר סתם ככה. אפשר ככה להזמין אותו לגור בבית. הוא יכול, אולי יהיו אדם רע. אשתו, משהו דמית. הוא איש קדוש. על המקום. גם זה בלתי אפשרי. אדם דופק בדלת. אני רואה, אפשר להיכנס. רגע, אני אחקור. תחזור עוד חודשיים. או שיגן או שלא. אישה מרגישה. האיש חוקר, דבר נוכיח, נבדוק. כמובן, שכל ישר, יש גם שכל עקום. וגם רגש ישר, יש גם רגש. אז הרגש הוא מהיר, הוא פשוט, הוא קל. עוד פעם, אי אפשר להתנהג רק לפי הרגש. אבל מי שזה מה שעושים, 99% מהאנשים. אני מרגיש ככה. אני מסתובב בארץ, לא להחריב גוש גדול, לא יצא לנו מזה כלום, יהיה לנו את השנס לשלום, אין לי מי לדבר, זה רגש, אני מסביר הרבה מסביר, מדבר לכם, רגש. שלום הרב, טלפון, כן, אני מאוהב במישהו, כן, והוא גם מאוהב בי, ואותי התחלתי. אי אפשר. למה? הוא נשוי. איפה הגרלת אותו? יש שירות לו. עד כמה? 19, והוא 40. תגידי, את מטורפת. אבל אנחנו כל כך מתאימים, כל כך מבינים, כל כך... זה לא יכול להיות מבינים. אז מה את רוצה? שאשתו תמות? לא, חס וחלילה. את עוזבת את השירות הלאומי מחר. אני לא מכיר אותה. אחרי שנה עודה. שנה בכיתי. אבל ברוך השם, התארסתי עומד להתחתן. זה רגש מוטעה. מה צריך בשביל זה ללמוד שנים בישיבה להבין שאי אפשר להתאהב באדם נשוי? אפילו אתמול אישה. אני בעבודה, אני רואה את הבוס שלי, אני מתמלאת כל מיני מחשבות ויומיות. את עוזבת את העבודה הזו. איפה אם זה עבודה? אני לא יודע מה זה. זה אפשרי. זה רגש מוטעה. אני מדבר פה על הרגש, עניתי.
מרגיש את האור הכללית. אני רק מרגיש. אתה מבין את האורה הכללית שמבהקת ביקום? נראה שלא. זה מעשה בראשית, זה מעשה מרכבה. וגם הם, זה פירור. גם משה רבינו זה פירור. החקר אלוקי תמצא. אבל אפשר להרגיש. אבל העולם, אמרתי, הוא שבור ראשון. מטומטמים לגמרי. שבויים ורגש. נישואים. אל תתחתני עם הבחור הזה, הוא מושחת. לא, הוא נראה כל כך נחמד. נדבר על הקירות. הוא שובה את ליבה. פעם רב באמריקה, פעם רב בצרפת. אמר לי, יש אחד. הוא שובה ליבה של הנערה הזאת. ואני יודע שהוא אדם מושחת. ואני מסביר לה, אין מי להסביר. היא מאוהבת. אמרתי לו, תראה, תעשה דבר שאני הצעתי כמה פעמים. תפנה לחבר עם קול עבה וגס, לא כבוד. ויגיד, חבוב, אתה עוזב אותה. אם לא, אני דואג לך. אתה יכול להיהרג בתאונה. פלאק! זהו. איום. והוא עוזב אותה. אסור להעיין. אני לא מעיין. כמובן מטלפון ציבורי. אני לא מעיין, אני דואג לו. שלא יידרס. אמרתי לרב, זה מה שצריך לעשות. הוא אומר, זה מה שעשיתי, וזה עזר. אז אמרת, אתה שואל אותי לקבל אישור. אין מה לעשות. היא שבויה ברגש, בחורה, כן. אני מאוהבת במישהו, וגם הוא מאוהב לי, כן. והחלטנו להתחתן, כי אז מה הבעיה? הוא בבית הסוהר. למה הוא בבית הסוהר? הוא לא עושה כלום. תרומה מאשימים אותו, שכשהיה רכז שירות לאומי, הוא אנס שם, בנות שירות לאומי. איך קוראים לו ככה? אמרתי לה, זה נכון, הוא עשה את זה. לא נכון, לא נכון, הוא צדיק הדור, הוא כל כך נחמד, הוא כל כך טוב. אני אוהבת אותו. חצי משכורת אני נותנת. גם את הסוהר אפשר לקנות משהו. הוא רוצה להתחתן איתך, כי אז מקצרים לו את בית הסוהר, את לא מבינה. אמרתי לה, אני אגיד לך משהו, אבל בסוף. ואתה זמרי לך אחד. נכון, הוא אומר לך, את חיי, את שמש חיי. אתה... היא אומרת, כן, איך אתה יודע? כי כבר ארבע בנות סיפרו לי אותו דבר, שזה מה שהוא אומר להם. אחרי שנה מתקשרת אליי, אומרת לי, אתה יודע? זה היה נכון מה שאמרת, שיש לו עוד ארבע בנות. חכם אני פינני. תפסה ששיקרתי. הוא יתאר לשקר. אבל במקרה זה היה נכון מה שימצא. אנשים הראשון. עכשיו רגש. אז אל תאכל מזה. נחמד למראה. ניהו. אבל אמרו לך, אל תאכל! נחמד לך. רגש. אל תיישן. רגש. יש אולי ספר ללמוד שכל בבא בתרא. שם לא עוזבים אותך. עושים לו חוב את המוות. אחרי שורה אחת אתה נופל באמבוש של החיזבאללה. לא נותנים לך לחיות שכל של תורה. כן, מה זה לשאול?
עוד פעם, ו? נכון, זה לא רגש אמיתי. כשאני אמרתי ש-99% של המין האנושי שבוי רגש, רגש לא אמיתי, כמו הסיפור על הבחורה ועל הבחורה ועל הבחורה. זה רגש מוטה, ודאי. גם שם זה רגש מוטה. צריך להיזהר, צריך לבדוק את הרגש, עד פי השכל. שלום טוב טוב, כן, מי פה? רגש. תביא הכשר מן השכל. הנה מן השכל מאשר שהמזון של הרגש הזה קשה, חותמת. זה לא השכל שאופה את האוגות. הוא לא יודע לאיפה את אוגות, הרב שנותן את הכשר. אני צריך הכשר של השכל. ואתה איך אני יכול לסמור על הרגש. ואנשים, שבועי רגש. יש גם שבועי דמיון. מכירים כדור הארץ. אבל יש רגש טהור. הרב קוק כותב ומגרור, רבי יהודה הלוי, מגדולי חכמי הרגש. ספר הכוזרי, מלא רגש. הרבה פעמים הוא לא מסביר. תופס אותך על ידי הרגש. אבל זה רגש אמיתי. זה רגש של רוח הקודש. יש רוח הקודש שבשכל. רוח הקודש שברגש. רוח הקודש שבדמיון. רוח הקודש שברצון. הרב, שהרב תשמע, קרול, שלפה חסידים, אמר לרב קוק, יש לכבודו רוח הקודש. לא, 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 יש לכבודו. לא, לא, זה רוח הקודש, דרך השכל, דרך הרצון הזה. לא נכון. יש לו היה, אבל באמת. הרב קוק, הרב קרול אמר על הרב קוק. שהרב קוק יש לו רוח הקודש. הרב קוק התרבה, אמר, יש לו רוח. מה זה רוח הקודש דרך השכל? עוזר לך לחשוב סייעתא דשמיא. עוזר לך להרגיש לך. זה הבנה של תהליכים אולי של העולם? מה? הבנה של תהליכים של עולמיים? מה? רוח הקודש אני מדבר. רוח הקודש, גם השכל ברגע של כל זה תהליכים. אתה שואל מה ההגדרה של רוח הקודש? רוח הקודש זה הופעה אלוקית. יש גם רוח הקודש, איך לפסוק, ככה או ככה. צריך להוכיח בסדר, יש רוח הקודש. לא רק בתהליכים עולמיים. אמרתי ברגש, ובדמיון. צריך אישור. אז אני יודע לי, זה רוח הקודש של רגש. אנחנו לא רוח הקודש של רגש, אבל לא רוח הקודש. אנחנו צריכים בדק. שהשכל, רגש, שהשכל חתום. השכל שנותן אישור למאפייה, הוא לא יודע לאיפה. אין לו מושג יחופי. הוא לא נותן אישור, זה טעים, זה לא טעים. לא, הוא לא. נותן אישור שזה קשה. כל בוקר אני מביא מן המאפייה. אני לא יודע אם זה טעים או לא. כל עוגה זה טעם אחר. פעם נכנסתי, יש לו 50 שולחנות, על כל שולחן עוגה בטעם אחר. זה לא ככה אוכלים עוגיה. אוכלים באיים. אחד אוהב עם שוקולד, רבע שוקולד. עם זה, עם זה, עם זה, עם זה. מדע שלם. אני לא מבין בזה כלום, אני רואה על הקיר. קשר, קשר, גמר. אז השכל הוא לא יודע לעשות דברים שברגש. תפילה עבודת השם שברגש. תפילה זה לא לימוד. ברוך אתה השם,
מה הכוונה ברוך? היצא לומר, מברך. כן, ברוך אתה, אתה. השם, כן. אלוקי אברהם. יודעים שאלוקי אברהם. זה לא כי זה לא תפילה ככה. זה לימוד. אנחנו לא נגד לימוד, וזה ככה זה לא תפילה. אשתי היקרה, יש לי מהלך פסיכולוגי של סימביוזה נפשית איתך. לך, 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 פשוטיות שלך. אתה אוהב אותי, כן או לא? אני אוהב אותך מבחינת ההתנוצצות של ההופעה של האני לך. תדעי לי אם אתה אוהב אותי או לא, נו באמת, וזה מכריזם ונקרא ליום, וזה נושא לניתוחים פסיכולוגיים פה. תגיד, אתה אוהב או לא אוהב, אני אמרתי. כשהייתי ילד קטן ראיתי כנר על הגג. זה מחזה שבנוי על סיפור של שלום עליכם. טוביה חולב. מה? טוביה חולב. טוביה חולב. ביידיש תלי, אתה ביידיש תורגם עברית. זה המחזמר הכי מתורגם בכל שפות העולם. פעם ראיתי מישהו ביפן, והריינו את היפני שם, אומר, איך הוא יודע מה קורה ביפן? זה תופעות כאלה. אז הבת שלו אומרת לו, הוא אומר, למה את מתחתן? אני רוצה להתחתן עם זה. אני אוהבת אותו. הוא לא יודע מה זה לאום. שואלת אשתי, תגידי, את אוהבת אותי? אני אומרת, לא יודע למה אתה מבלבל לי במוח. מה זה אוהבת אותי? אני שואלת, את אוהבת אותי? אני מחבסת בשבילך. אני מבשלת בשבילך. אני עושה... אבל את אוהבת אותי. אבל אני מנקה את הבית, ואני תמיד לידך. את אוהבת אותי. אבל אבל את אוהבת אותי כאילו. כן. זאת אומרת, היא לא ידעה שיש רגש כזה או לבטא רגש. אז אנחנו מרגישים. זה שיעור ארוך על הרגש. הוא מעשה בתלמיד ישיבת מרכז הרב, שאמר לרב סיודה, אני נפגש עם בחורה. איך אני בוחר בחורה? אמר לו, אתה על ידי הרגש. אמר לו, על ידי השכל. גם לבהמות יש רגש. והוא התחתן עם בחורה, והוא שרים עד היום, והוא רב בישיבה פה, והוא יכול להריב בסיפור לכולם. זה לא שאין לו רגש. אבל קודם, שכל. צריך לתת אישור. כל הבנות שעל פי השכל מתאימות קוראים לזה שדה הנבחרים. אבל בשדה הנבחרים יש 500 בנות. תלך על זו שאתה מרגיש, אבל שהרגש לא יסחוף אותך מחוץ לשדה הנבחרים. הוא עלול לעשות את זה. אתה בשדה הנבחרים. בחורה, ירד שמיים, בערך בגיל שלה, ושלי, מידות טובות, וזה, שדה נבחר. שם תלך על פי הרגש. כמו במאפייה, יש 50 סוגי עוגיות. אני לא מביא 50 סוגים, רק 20. יש הכשר על כולם. עכשיו, אני בוחר זאת שאני עולה. על פי הרגש. אבל קודם שהשכל יגיד שהכל בסדר. אז יש הכשר על 50 בנות עוגיות. תבחר את העוגיה שתאימה לך. אבל קודם צריך חתימת הכשר של השכל. יש סיפור שאני אוהב לספר. ברור ובחורה התארסו. נו, עבדו שם, הבחור הושיט ליד. היא אמרה לו, אסור. אבל אנחנו מורסים. אמרה לו, תגיד, מה יותר טעים,
אני או עוגה? בוודאי את. ולפני שאתה אוכל עוגה, מה אתה עושה? ברכה. אז בשבילי, שבע ברכות. אני אוהב את הסיפור הזה. אני לא יודע אם הוא קרה באמת או לא, זה לא. זה מבחינת הגבר שהולך לפי שכל ובוחר. גם היא סלחה לפני. ודאי. אמרתי שדה הנבחרים, לא אמרתי שדה הנבחרות. והבאתי סיפור על הזה בבית הסוהר, ועל הזה ועל הזה. זה על הבת, בסדר. ואני אומר, מדבר על הרב, מדבר על בן. אבל סיפרתי סיפור עם הבת, בוודאי זה סימטרי. איך היא יכולה לדעת? אם הוא נוכל או לא. איך אני יכול לדעת, כשאני נכנס למאפייה, אם זה קשר או לא? אני לא מבין כלום. היה יש על הקיר. איך אני יכול לדעת שהבחור הזה הוא בחור טוב? שואלת את הרם שלו, את הרב שלו, את הזה שלו, אנשים שמכירים אותו. היא לא יכולה לדעת. כמו שאני לא יכול לדעת, נכנס למאפייה, מסתובב אם זה קשר או לא. מה? איך אני יכול לדעת? במיוחד בתעשייה המודרנית, מכניסים כל כך הרבה חומרים בכל הכיוונים, וגם חלבי וגם בסבלת, אני לא יכול לדעת. הבאתי פעם נקניקיה באמצע. איך קוראים לזה? קורסון עם נקניקיה? או לחמניה? איזה מלחמניה? עכשיו אתה אומר, שאלה דבר. תיבת משה רבינו. אולי משה בתיבה. משה בתיבה. אבל יש איזה שם אחר. בורקס. בורקס זה מפי. זה חלבי? זה בשרי? זה סתמי? כי שם הם גם מוכרים עוגיות חלביות. אז אסור במאפייה שהיא גם חלבי, גם בשרי. אבל הוא יגיד, נה, נקניק. נקניקיה. לא. על הקיר, הרשר. מה זה סויה? לא שזה בריא. אבל זה יותר בריא מנקניקיה. הוא מעשה אמיתי בבחור. נסע, ראה רכב מאוד יפה, תקוע לכיש. אפשר לעזור. עשה. טיקי. הוציא ענק. כך 2,000 שקל. ואני מודה לך. לא רוצה כסף. עשיתי בשביל המצווה. אני מאוד מעריך. אז אתן לך משהו ששווה יותר מ-2,000 שקל. אני בעל בית חרושת לנקניקים. אל תאכל נקניקים כל החיים. זה פח אשפה קטן. אל תספרו מה שאמרתי קודם. מפעל נקניקים תרצבי, כי זה... קיבוץ דתי קדוש, יחזו אליי. סויה, דאים, אני פה זאת ממשיך. לא נסכים. דאים אנו על ידה למעלה מכל היגיון ושכל. כלומר, האורה האלוקית של התורה, אמרנו, מגיעים על ידי הרגש. למה אני יודע על ידי השכל? דעים מעל השכל, מעל ההגיון. מה, התורה זה לא הגיוני? זה הגיוני, זה יותר מהגיוני. כל מה שיש בתורה זה הגיוני, אבל זה הרבה יותר מהגיוני. אתה לא יכול להבין דרך השכל וההגיון כל מה שיש בתורה. זה בלתי אפשרי. אבל בלי שהפילוסופים הגויים, עמלו מאוד מאוד קשה לבנות מוסריות, לא תגנוב, לא זה, לא זה, בלי תורה. תוכיח. מאוד קשה להוכיח, אפילו דברים פשוטים מאוד קשה. לך תוכיח שאסור להתחתן אישי מישהו, תוכיח. כי אז אין ילדים. ואם אני לא רוצה ילדים ממילא, יש גם נשואים שלא רוצים ילדים, שאין להם להם, תראו, זה קשה מאוד להוכיח. עובדים, קשה מאוד. לבנות מוסר חיוני.
קל וחומר, דברים יותר רוחניים, כגון לא להתרתן איש עם איש, ולא להתרתן בשותפות זוג עם זוג, וזה סלט. מסכימים? ארבעתם מסכימים? תוכיח, תוכיח. הפילוסוף קאנט מאוד עמל על זה. אז יש בדיחה. הוא היה מאמין בשם, אבל ניסה לבנות מוסר חילוני. אז איש בא לנשף מסכת, פוגש אישה מאוד נחמדה עם מסכה, ומשוחח איתה עד עומק הלילה, סוף סוף אחת שמבינה אותי. לא כמו זאת שיש לי בבית, אשת מדנים קודרת. איך אומרים בעברית מדוברת, אשת מדנים קודרת? קלפתי. אין מאוד קודרת. היא מבינה אותו, לא כמו אשתו. ובחצות, כשהסירו את המסכות, הוא ראה שזו אשתו. כי להסתכנש, זה לא בעיה. היה זה לחיות יחד יום יום. זה משל של הפילוסוף שופנאוור. המשל יפה מאוד, ונמשל למה אתה כאן. אתה מתחפש עם מסכה שאתה רוצה להוכיח שכלית. תוריד את המסכה, אתה מאמין בשם. בלוף. קשה מאוד. אבל זה חשוב. יש המון אתאיסטים. הם רוצים להיות דתיים. אמרתי לרב אריאל רוט, יודעים מזה? אתם יודעים מזה? שלמה אבינר, אריאל רוט. הוא ערך את כל הספר הזה. הוא גאון הבן אדם הזה. פעם היה אפילו בא לישיבה פעם בשבוע. הוא יודע גמרא ישר והפוך עם פלפולים וזוועות. הוא בקיא בספרי הנסתר. הוא בקיא בחב"ד. כתב ספרים על החב"ד שהחב"ד הקים אוהבים. הוא בקיא בכל ספרי הרפואה. יש לי ספר. פירוש על אורות הקודש. זה הוא. שיעורים שהוא שמע לפני 30 שנה, כשהיה תלמיד ישיבת מרכז הרב. אבל הוא צריך פרנסה. כן, פרופסור למחשבים. כל שבוע אמר לי, אנשים מבולבלים על ידי פילוסופיה. צריך לכתוב את זה. כל שבוע הוא שאל אותי על פילוסופיה. אפיקורוס, אחד העם, אפלטון, בובר, ברקסון, ברקלי, ברונו, דוקינס, דידרו, דיואי, דקה, כל שבוע אחד. כולם הוא קרא? הוא גאון עולמי. שכחתי. הוא דוקטור לפילוסופיה. הוציאתי עליו שחורה, הוא דוקטור לפילוסופיה. סימון דה בובואר, סינגר, סטרוקטורליזם, סוקרטס, סארטר, טה-טה-טה-טה-טה. וזה הכל דו-שיח. היה שואל אותי שאלות. הייתי עונה. אבל לדבר, זה קלי קלות. לא. הוא ערך את זה, ספר שלי. בסוף, יש דברים שאני כתבתי, פירור. הספר הוא 600 עמודים, ובסוף יש 40 עמודים שאני כתבתי. ואני לא, אין לי כוח לזה. התנצלות המחבר.
בתשל"ט. אחרי עלייתו לשלטון של חומייני, נשלחתי פעמיים לאיראן בשליחות קצרה למען המדינה. לא יכולתי לקרוא ספרי קודש ברבים, אז לקחתי לי צידה לדרך, ספר פילוסופיה קטן ולועזית. עברתי עליו, סיכמתי לעצמי את הדברים, בלשון פשוטה שלי, הוספתי לעצמי דברים שזכרתי, במיוחד הערות ביקורתיות או מאשרות במקור הקודש. זאת מבלי לציין מקורות, כי לא היו ספרים תחת ידי. לכן יש גם דברים רבים, לא שלמים, או חסרים לחלוטין. אחר כך יעשה ספר שני, התייחסות הרב קוק לפילוסופיה. עכשיו ספר שלישי הוא תחת... לימוד, סדר לימוד וזה. שכחתי את השם. זה ספר על מוסר חילוני. איך אדם חילוני, מה יכול להניע אותו להיות מוסר? כמובן, לא המצאתי. זה על פי דברי פילוסוף מודרני, שמאוד מתאמץ על זה. ואז אנחנו מדנים, אני אומר, זה הוא צודק, זה הוא לא צודק, זה הוא לא צודק. איך הוא עובד קשה? כבוד הרב, אני מכיר שניים חילוניים כבר 40 שנה שהם חרדים חילוניים. זאת אומרת, הוא עושה הרבה דברים טובים בלי שום קשר לדעת, בלי שום מגונה. הוא מלמד, הוא תורם, הוא עוזר לאנשים נזקקים, והוא ישר, משתדל להיות ישר, אבל אפילו לפעמים יותר מדי ישר. יש... אל תהיה צדיק הרבה, והם... אתה אומר, אני מכיר צדיק חילוני. הוא לא צדיק. למה? הוא בן אדם ישר, אבל... אתה מכיר אדם ישר חילוני. כן, חילוני. שהוא משתדל כמה שאפשר להיות, איך קוראים לו? להיות? להיות ישר, להיות מוסרי. אתה מכיר אדם... בלי שום קשר לדת. שמתאמץ להיות ישר חילוני. כשהוא אומר לי, תשמע, אני לא... אין לי שום קשר לאלוהים. כן, אתה אומר, אני מכיר חילוני מאוד מוסרי. כן. וזה לא נכון? אבל איך הוא הגיע לזה? בשם היגיון הוא הגיע. מה שלא צריך להיות חכם או להאמין באלוהים, אם לגנוב שעשו. זה הנושא של הספר של מסדר לימוד. איך על ידי ההיגיון מגיעים. אבל זו עבודה מאוד קשה. כי התורה מעל ההיגיון. ורוב המין האנושי תראה למה הם מגיעים על ידי ההיגיון. למה זה כן, זה לא? כי אלוהים עשה את האדם ישר. אבל תסתכל מה קורה במין האנושי. ההיגיון עוד לא הסביר להם שאסור לרצוח. שזה לא דבר כזה מזומח. שאסור לרצוח. ההיגיון עוד לא הסביר להם שזה לא יכול להיות שיש אנשים רעבים במדינת ישראל ויש אנשים מלא עוגות על השיש. בבקשה שיהיה, תבואו, תקראו. לא הצליחו להסביר להם. יש אנשים רעבים, כשאנשים אין כסף לתרופות. יש אנשים מבזבזים כסף על שטויות. עוד לא הצליחו להסביר להם שזה לא יהיה. בתורה לא שואלים. גבאי צדקה. אתה? 1400. אתה שונה להיות, אתה הרבה, אתה. לא רוצה. לא רוצה. מעניין לא רוצה. ואנחנו לא רוצים לתת לך עלייה. ואנחנו לא רוצים לתת לך שיעור ציבור. ואנחנו לא רוצים לעשות ברית מילה לבן שלך. ואנחנו לא רוצים לקבל את הבן שלך לתלמוד תורה. בעצם אני רוצה. כופים עליו. כתוב, כופים על הצדקה. אין חוכמות. אז אתה רואה שהמין האנושי, דברים פשוטים, הוא לא מבין. לא הבין המין האנושי שאסור לנאוף. יודעים כמה נואפים? 80%. ויש בדיחה באנגלית. בייבי, מאמי,
baby. Daddy, maybe. Mommy, אמא. Baby, זה ילד שלה. Daddy, אבא. Maybe, אולי. אולי זה הבן שלו. אולי לא. כל כך יש הרבה ניהוב. גם זה לא יסירו להסביר. ויש פעם סיפור על בחורה שנעפה. והיא נכנסה לרעיון. והבעל ידע שזה לא ממנו, כי הוא לא היה. הוא שלף חרבו. אמר לה, מי עשה את זה? אני ארוג אותו. היא אמרה, אלוהים. מה אני יכול לעשות? אחר כך, נולדתי לו, היא אמרה לו, שידרו. הוא לא בן אלוהים, הוא אלוהים. ושני מיליארד אנשים על פני כדור הארץ מאמינים לשטויות האלה. הנוצרי מסביר למלך הכוזר את זה, אומר נער הכוזר, בחיים שלי לא שמעתי כל כך הרבה שטויות למטר מרובע. שני מיליארד אנשים, אתם שם בכנסייה, מאמינים בשטויות האלה. איפה ההיגיון שלך? מה, היא ב... היא נועפת. בגמרא כתוב, בעל סטדה, בועל פנדירה. הבעל האמיתי, הרשמי, קראו לו סטדה, הנועף קראו לו פנדירה. היא טהורה. זה נקרא immaculate conception. conception, התפיסה, immaculate הנקייה. ומה כדי התכנסות? לך תסביר לי. והבן הזה, שואל, רימו אותו. מרמו אותו. מסכן. הרבו את האם. מה זה צריך להיות? בגדו בו. האל הזה הוא לא תפס שבוגדים בו. מטומטמים. איפה הסרט שלך? שעושה רצח, שעושה ניאוף, שעושה אי צדק, וכולו. רובין הוד. הוא גונב מן העשירים, ונותן לעניים. שקויה. יש רק בעיה אחת. אתם יודעים מה? הבן הזן הזה לא היה ולא נברא. זה רק סיפור. תראו לי. איפה האדם גונב מן העשירים ונותן לעניים? אז לכן, השכל הוא מתקשה. לא עבודה כזאת. אבל אין ברירה, כי הם אתאיסטים. אסור להסביר להם בשכל. לכן, ספר איתו. זה הוא עשה את הכל. זה לא, אני רק מדבר. לדבר זה קל, כמובן, בשיעור הבא, אני לא מדבר. עובר מנושא אלה, נושא כובד, זה בזכות הפה הזה. אני לא יודע איך מנשקים את הפה. הוא עורך את זה. כל זה היה כדי להסביר פה את המילים. הרב, סליחה, כשגונבים לי העשירים... למעלה מכל ההיגיון ושכל, מה? סליחה, כשגונבים לי העשירים, נותנים לעניים גם זה אסור. מדי אסור. אבל אפשר גבי צדקה. זה אפשר. זה לא גזל. יש אנשי מאפיה שעושים את זה, מה? אנשי מאפיה לא עושים את זה. אנשי מאפיה גונבים מן העשירים ונותנים לעניים? כשהם גונבים מהעשירים, אני יודע שהם נותנים לעניים, לא שמעתי. המאפיה נותנים לעניים? מתי היית במאפיה? אתה במאפיה או אני במאפיה? אמרתי שאני מביא לכם כל בוקר מן המאפיה. אה, לא, מן המאפיה. התלבלתי. טוב.
עד כאן היום. א',